צריך לשאול מה הדבר הראשון שמנהיג צריך לראות. הוא חייב לנתח נכון את המציאות. המנהיג הוא יכריע את גורל המדינה. התפקיד של המנהיג הוא לזהות נכון את הסכנה, לומר את האמת לעם ולהביא את הפתרון, להדוף את הסכנה ולהבטיח את הביטחון. כולם הסבירו לנו שיש עידן חדש, מזרח תיכון חדש, הקץ ל100 שנות טרור, ואנחנו אמרנו לא, טילים יעופו מעזה. וכשהאיום הוא יותר גדול צריך לשים מולו מכשול יותר גדול ומנהיגות יותר חזקה. לא לתת להם שטחים, לא לתת להם כספים, לשים סביבם קיר ברזל. כל אדם יש לו זכויות שלו וכישרונות שלו, יש לו כישרונות, זה ברור כשמש. צריך להיות עם הנחישות לפעול בדברים הקשים, הלא פופולריים, לעשות את הדברים שאולי יפגעו בו אישית, אבל שיצילו את המדינה.